החלטה שאמורה להיות דרמטית של היועץ המשפטי לממשלה של מנדלבליט, שמחליט לפתוח מחדש את תיק ההכאה, המכות שחטף דמאס פיקדה, אותו בחור אתיופי, חייל אתיופי, היום דמאס הוא כבר קצין. היועץ המשפטי הקודם ויינשטיין החליט לסגור את התיק הזה, משום שהוא לא מצא שם איזושהי פעולה חריגה של השוטר שהיכה בדמאס, אבל עכשיו הופך את ההחלטה, או כנראה הוא קרוב להפוך את ההחלטה, עוד לא הודיע על זה סופית. על כל פנים, משפחת פיקדה רואה בזה תחילתו של ניצחון קטן. עורך דין אייל אבולעפיה איתנו. אהלן אייל, בוקר טוב. בוקר טוב, רזי. ודרבה פיקדה, אחיו של דמאס איתנו. דרבה, שלום, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. מה שלמה של אחיך? בסדר, זה גמור, ברוך השם. הוא עדיין בצה"ל, נכון? כן, כן. אוקיי. ספר לי מה עבר לכם מאז שזה קרה. צריך להגיד למאזינים שלנו שהאירוע הזה, שתועד במצלמות, הפך להיות אירוע מדרבן לקהילה האתיופית, לצאת לרחובות, להפגין נגד המשטרה ונגד בכלל יחס השלטונות. איך אתה רואה את ההחלטה הזאת, או כמעט את ההחלטה של היועץ המשפטי לממשלה, דרבה? שמע, אמרת נכון, הייתה החלטה, אני קודם כל אנחנו סומכים מאוד על הבשורה שקיבלנו, הבשורה שמחת מאוד. ההחלטה, מלכתחילה ההחלטה שהייתה לפני, ביום שעבר, הייתה באמת החלטה שהיא הפוך מהמציאות שראינו בסרטון, הזויה ביותר. מאוד כעסנו, לא רק המשפחה, כל העדה כעסה על ההחלטה הלא נכונה. וכן, עכשיו ביום החדש שנכנס לתפקיד, כן נראה לנכון את ההחלטה שהייתה לא נכונה, והוא כן הסתכל בדברים והוא הגיע למסקנה הנכונה, וזה מה שצריך להיות כנראה. זה לא משהו שהיה הכל מתועד, יותר מזה לא נראה לי להסביר את הדברים. אייל, תגיד, קודם כל ספר לנו על נסיבות, איך הוא נקלע דמאס לאותו אירוע שבו השוטר היכה בו? הוא חזר מהבסיס לכיוון הבית, הלך ברחוב, פתאום ראה את השוטר שעושה לו סימן לעצור. הוא היה במדים, נכון? היה במדים עם אופניים ביד, עצר במקום, השוטר היה עסוק בטלפון, הוא גם כן העסיק את עצמו עם הטלפון, באיזשהו שלב השוטר סיים את השיחה, אמר לו איזשהו משהו, כנראה ביקש אולי שיתרחק, ופנה לכיוון הכביש. הוא אמר לו, תוך כדי שהוא דוחף אותו עם ידיו, אותו ואת האופניים, כשהשוטר ירד לכביש לכיוון השני, הוא אמר לו משהו, אמר לו, אבל למה אתה דוחף? השוטר, כמו שאומרים בשפת הרחוב, הפיוז שלו, הסתובב לו הפיוז, חזר אליו והתחיל לדחוף אותו, גם מסרים את היד. דמאס קילל אותו לפני זה? הוא לא קילל אותו, אנחנו מכירים את דמאס כבר, כל המדינה מכירה את דמאס. דמאס זה לא בן אדם שיש לו כללות בלקסיקון, הוא אדם, הוא מלח הארץ, הוא אדם שפעיל מאז שהוא עלה לארץ, והיה קטן, הוא כבר פעיל, והקים סניף של בני עקיבא בשכונת ג'סי כהן בחולון, והיה מצטיין, קיבל אות רמון על שם אילן רמון על הצטיינות והתנדבות. זה אדם שלא מקלל, וזה אדם שלא מרים ידיים, אדם שהתגונן משוטר תוקפן, שהודח, מקומו לא היה במקום הזה, ועשו נכון כאשר החליטו לפטר אותו. כן, זהו, צריך להזכיר שלמרות שלא נפתח תיק, או נסגר תיק בעצם, אז השוטר פוטר משירותו במשטרה. שנייה אחת, חברים, אני רוצה לצרף את עורכת הדין אפרת נחמני בר. אפרת מייצגת את השוטר. שלום לך, אפרת. שלום. אוקיי, ההחלטה הזאת של היועמ"ש היא חלוטה, או שהוא עדיין מתלבט אם לפתוח מחדש את התיק, ככל שאת יודעת? לא רק שהיא לא חלוטה, זאת לא החלטה. כותב היועץ המשפטי לממשלה דברים ברורים. אני שוקל האם לפתוח. ולפני שאני אקבל החלטה, אני מזמין אתכם, זה אומר אנחנו, באי כוחו של השוטר, לבוא ולטעון טענות בפניי ולשכנע אותי אחרת. היה כבר יועץ משפטי לממשלה שנכנס לראיות לעומקן של דברים. והשיקולים המרכזיים בעניין של היועץ המשפטי לממשלה היו כאלה.
ראשית, מדובר באזרח שלא ציית לאמירה חוקית. המשטרה התמודדה באותו רגע עם אירוע מסכן חיים, עם התראה על חפץ חשוד. רגע, שנייה, זה היה בחולון, נכון? זה היה בחולון. עכשיו מה? הוגדר שטח סגור בגלל סכנת חיים. כן. נאמר למתלונן לא לעבור, אבל זה קיצר לו את הדרך, והוא סרב לציית לשוטר, יש ראיות ברורות על זה. ואחרי שהוא מסרב לציית לשוטר, הוא גם מקלל וגם מאיים. ומה שחשוב לראות זה השוטר אומנם מזיז את האופניים ראשון, אבל הראשון שנוקט באלימות פיזית באדם הוא דמאס פיקדה. כשמפלחים את הסרט, פריים אחרי פריים, רואים שהפיוז, כמו שקרא לזה חברי, ואני מתקוממת על הביטוי הזה, מה שהקפיץ את הפיוז, או מה שגרם לאלימות, הוא לא איזושהי אמירה בעלמא, וזה לא סתם קרה, אפרת, כל התיאור שלך היה נכון, לולא רגע שנייה. הכניס רגע, אגרוף לפנים של השוטר. למה הוא פוטר מהמשטרה? הוא פוטר מהמשטרה משורה של סיבות, ואני חושבת שזה לא המקום לפרט אותם, אבל... רגע, אבל האירוע הזה הוא אחת מהסיבות? האירוע הזה הוא בראש ובראשונה לא אירוע עם צבע עור. והניסיון להפוך את האירוע הזה, לדגל של העדה האתיופית שליבי איתה, בהרבה מאוד דברים. עזבי את העדה האתיופית. ולבוא ולהגיד, זה... מה? אם האיש שלך פשוט הותקף באלימות מילולית ופיזית, למה פיטרו אותו מהמשטרה? הוא עזב את המשטרה בעקבות שורת אירועים אחרים, שלא רלוונטיים למקרה הזה. ולכן הניסיון לצבוע את המקרה הזה, כאילו, וזה לא סתם שבסופו של דבר הוחלט לסגור את התיק מהטעמים האלה. הניסיון להפוך את המקרה הזה למקרה דגל, שבו מלבישים עליו הר כגיגית, מה שלא מתאים, כאילו המניע הוא צבע אורו של דמאס פיקדה. אבל לא שמעת מילה על זה מאייל אבולעפיה. אבל זה מה שעושה הקהילה, ושמעתי את האח. אומר האח, דברים נכונים. אומר, יש קהילה שלמה שעוקבת אחרי המקרה. ישנו משפט אזרחי, מגיעים חברי כנסת, ומגיעים פעילים של הקהילה האתיופית כדי להפעיל לחץ פוליטי על בית המשפט, להגיד לו, אתה לא מכריע במקרה קונקרטי, כל הקהילה איתך. הלקוח שלי, ששמו כרגע לא מפורסם ומטעם, הוא לקוח שהיה מאוים על ידי גורמים מסוימים וקיבל שמירה על חייו גם אחרי שהוא הפסיק את השירות בגלל העיסוק של הקהילה בו. אפרת, שימי נקודה בבקשה. אייל אבולעפיה, אתה שומע את הדברים? תגובה קצרה שלך? אני שומע את הדברים, אין שחר לדברים. ראשית, היועץ המשפטי לממשלה חדש כתב במפורש ביקורת על החלטת היועץ החדש, ורשם שם, אני רואה דברים אחרים. אחת הסיבות, משתי הסיבות, לכך שאני עומד להגיש כתב אישום בכפוף לשימוע, אגב, נקרא לילד בשמו, מה שבעצם אומר את ההחלטה, אני עומד להגיש כתב אישום בכפוף לשימוע, כך הודע גם לבג"ץ. בכפוף לשימוע אני אגיש כתב אישום. אומר היועמ"ש, משתי סיבות. אחת, מה שאני רואה בסרטון הוא משהו אחר ממה שתואר בהחלטה הקודמת, זה אחד. שתיים, ולחובתו של הלקוח של חברתי, דווקא העובדה שהוא הציג את האירוע כאילו הוא לא פוצר בגלל האירוע הזה, דווקא בא לחובתו, כי אומר היועמ"ש, אם ככה, אז הוא לא נענש על האירוע, על המעשה. טוב. ולכן הוא צריך לעמוד לדין. שמענו את חילופי הגרסאות האלה, והעניין יגיע לפתחו של היועץ המשפטי לממשלה, כשהוא יזמן אתכם, אפרת, ואת הלקוח שלך לשימוע לפני ההחלטה הסופית שלו. אייל אבולעפיה, אפרת נחמני בר ודרבה פיקדה, תודה רבה לשלושתכם.